יש לנו פה מי סבון עם מעט גליצרין בצורות גיאומטריות שונות. למשל, מקצועות של קוביה. אני אטביל את הקוביה הזאת במי הסבון, ואני אקבל את קרומי הסבון שנתפסים במקצועות של הקוביה. סביר לומר שהקוביה הזאת תתעטף בשישה קרומים, קרום על כל פאה. נראה סביר. בואו ננסה. ראו את הצורה. התבוננו. אין קרום. אין קרום. אין קרום. ואין קרום. צורה מופלאה. אני אחזור ואתבול שוב. אולי נקבל צורה אחרת? צורה זהה. אותם מימדים. אותן זוויות. זו הצורה המינימלית ששטח הפנים יכול לתפוס. כך שטח הפנים הוא הקטן ביותר. הווה אומר, רמתו האנרגטית היא הנמוכה ביותר. נראה, מפתיע, איזו צורה של בועה, או איזה צורה של קרומי סבון, תקבל לגליל הזה. הקרום נמצא פה. ושוב, נחזור, אני מקבל את הצורה, אותה צורה כפי שהייתה קודם, אכן נכון.